אחוז הנשים שסובלות מכאבים בקיום יחסי מין הוא מאוד גבוה. אנחנו יודעים שעם הפסקת המחזורים בגיל המעבר והפסקת הפעילות השחלתית, יש ירידה בהורמון האסטרוגן. חוסר בהורמון אסטרוגן יכול לגרום לשינויים בנרתיק, ואנחנו יודעים שמעבר לשלוש שנים מהפסקת הווסתות, כ-50% מהנשים תסבולנה מכאבים בקיום יחסי מין ויובש נרתיקי. אנחנו נראה שהנרתיק עובר שינויים, הוא יהפוך להיות פחות גמיש, הוא יכול להיות צינור עם רירית מאוד דקה, פריחה, מדממת בקלות. לא רק שהנרתיק מוצר, גם הפתח של הנרתיק יכול להיות מוצר, והאישה לא תגיב לרטיבות, לא לגורמים מסככים, ויהיה יובש ניכר. החוסר באסטרוגן יכול לגרום גם לדלקות נרתיקיות חוזרות, וגם לבעיות בהשתנה, בריחות שתן ודלקות חוזרות בדרכי השתן. ברור שאישה שסובלת מכאבים לא תרצה לקיים יחסי מין ותאבד את החשק המיני שלה. ומסתבר שהימנעות מקיום יחסי מין במצב של חוסר באסטרוגן יכולה להחמיר את המצב של הנרתיק. ויש לנו מצבים שהאישה לא רוצה לקיים יחסי מין כי אין לה חשק מיני ולכן היא לא רטובה, או שאין לה סיכוך מספיק בגלל תופעות שונות של הגיל. הטיפול פשוט מאוד, הוספה של משחה או טבליות נרתיקיות שמכילות אסטרוגן, יפתרו את הבעיה ללא שום תופעות לוואי.